איך אני עושה ניתוח נתונים בטיקטוק? אני נכנסת לפרופיל טיקטוק שלי ומשם לוחצת על טיקטוק סטודיו. במסך שיפתח אני אלחץ באזור של ניתוח נתונים על הצג הכל, ואז אני אבחר במותם אישית ואבחר את התאריכים הספציפיים שאני רוצה לנתח. אחרי שבחרתי תאריכים, אני אלחץ על עדכן, ואז אני אנתח את התקופה שאני רוצה. בעמוד של הסקירה הכללית, אני אוכל לראות את המדדי מפתח בעמוד שלי, שזה צפיות בפוסטים, צפיות בפרופיל, לייקים, תגובות ושיתופים, ומאיפה מגיעים רוב האנשים שצופים לי בסרטונים. במסך תוכן, אני אוכל לראות את כל התכנים הכי מוצלחים שהעליתי לטיקטוק, לפי צפיות, לייקים ועוד. במסך צופים, אני אוכל לראות כמה אנשים בסך הכל צפו לי בפרופיל, ולראות תובנות עליהם, באיזה גילאים הם, מאיפה הם, ובאיזה שעות הם יותר פעילים. במסך עוקבים, אני אוכל לראות את כל מה שקשור לאנשים שעוקבים אחריי, כמה עוקבים יש לי, כמה אחוזים מתוכם הם נשים, וכמה אחוזים מתוכם הם גברים, באיזה גילאים הם, מאיזה מיקומים הם מגיעים אליי, ואת השעות שבהן הם הכי פעילים.